הדמבלים שלנו משושי מצופה גומי, מגיע במשקלים של 5 קילו עד 40 קילו. כל משקולת מגיעה בנפרד. ידית גדולה לאחיזה יותר נוחה ולא הידיות הקטנות. משקולת מצופה גומי עד 40 קילוגרם. הדמבלים שלנו משושי מצופה גומי, מגיע במשקלים של 5 קילו עד 40 קילו. כל משקולת מגיעה בנפרד. ידית גדולה לאחיזה יותר נוחה ולא הידיות הקטנות. משקולת מצופה גומי עד 40 קילוגרם.